אז מה קורה חברים, כאן אני יוצא טעון. רגע חבר'ה, סליחה על הרעש הזה של בוקסלוג, אני עכשיו אעצור את זה, חכו דקה. היום אנחנו הולכים לעלות ל-4,000 גביעים, אני 3,998 גביעים, והיום אני הולך לעלות, לא משנה מה, ל-4,000 גביעים, אני לא אכפת לי מה, אני עולה היום ל-4,000 גביעים. זה פשוט מטורף שאני כאילו עליתי אשכרה ל-4,000 גביעים בזה שבועיים. אתם יכולים לראות שלי סרטון שלי מלפני איזה שבוע של פתיחת תיבות, ראיתם כמה גביעים אני שם, אני 1,500 כולה, אני פשוט חורש על המשחק הזה. לא, מה? טוב, לא רוצה לו גביעים ולא אני, אז בסדר. אז יאללה, בואו ניקח עכשיו את, עכשיו נשים, ניקח את הדמות בלי הרבה דברים, ועל הדרך העליתי את כל הדמות שלי למעלה רנק 10, כאילו הם כולם רנק 10 ומעלה, אין להם רנק 9, היום עשיתי את זה, והיום אני הולך גם לעלות לזה, אז אני הולך להתקמפר כי אני מפחד שאני רוצה לעלות את זה. בחיים לא הייתי 4,000 גביעים, בחיים לא עליתי. אז פעם פרשתי, הייתי יכול להגיע כבר ל-5,000, אבל פרשתי, אז לצערי הרב, אז אני לא הגעתי ל-5,000, אבל 4,000 זה גם מכובד, זה גם הרבה, אני מעריך מאוד. כאילו, אני מאוד אוהב את זה, אני עוד מעט משיג את תיק, ואני אעשה לכם גם משחק עם תיק. אל תדאגו. אוי ווי ווי, יש כאן רוזה. אני צריך לשחק בוש קמפר עד לטופ 5. לשרוד עד לטופ 5, לא משנה מה. הנה, יש כאן פאוראפס. אני מפחד למות, אז תרגו, תרגו, תרגו. הלוואי. רגע, רגע. מה? אם אני מפסיד, אם הפסדת... איזה אפס גביעים. יש, יש! עליתי חבר'ה, על הבלגן, חבר'ה. חברים עוס. עליתי, לא אכפת לי, יופי, לא אכפת לי, עליתי, איזה כיף, איזי, איזי חברים יקרים, איזי, אני עושה צילום מסך, אני 4,000 גביעים, מקבלים, וואי, איזה דמות, עושה גם צילום מסך לזה, אני לא מאמין, אני פאקינג לא מאמין. אומייגאד, 4,000 גביעים, חבר'ה, ג'י, איזי פאקינג ג'י. וואי, אתם לא מבינים איך רציתי. סוף דמות חדשה. טוב חבר'ה, אני אעשה לכם משחק אחד עם זה, עם הדמות החדשה, תיק, הדמות התיק שלי, למשל. אוי, סליחה. וואי, תיק, אומייגאד, אני לא מאמין. פעם ראשונה, 4,000 גביעים, ג'י ג'י, איזי פאקינג פיזי חברים שלי. איזי פאקינג פיזי, איי, כמה הוא מוריד. כמה הוא מוריד את החופן הזה. כמה אתה מוריד. אוקיי. טוב חבר'ה, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם, מקווה שאהבתם, ואני אתראה לכם בסרטון הבא, יאללה, בוא, היי!